טוב, תודה רבה לכם שהזמנתם אותי. אני מניח שאתם עוקבים אחרי התקשורת, ונכון להיום, אחרי שחיל האוויר לפני יומיים ביצע, אפשר להגיד, הפצצות רציניות ופיגועים רציניים בגבול בין סוריה לעיראק, ומדברים על זה שהחות'ים קיבלו מאיראן טילים ארוכי טווח ומטוסים אלו טייס מתאבדים וכו' וכו'. השיח עכשיו הוא שזה הולך להיות גם טילים עלינו. נו, אם יהיו טילים עלינו, אני מניח שנשכח את כל הדברים החשובים האחרים שכולנו וכולכם מתעסקים איתם, והנושא העיקרי יהיה הנושא של המלחמה. ובכן, לנושא המלחמה אני הקדשתי 67 שנים. זאת אומרת, מגיל 14 ואני היום בן 81. ומה זה בכלל, מה זה נקרא הקדשתי? הקדשתי, זאת אומרת, בתחום המדעי, זה להסביר תופעות. והתופעה שאני שמתי עליה לב מגיל צעיר, ותכף אספר לכם משהו, גם מה שנגיד, משך את תשומת ליבי ומזה הגעתי למחקר, זה שמאז ראשית ההתיישבות הציונית, אנחנו נמצאים כל הזמן במה שנקרא מלחמה זהירה, ופחות או יותר פעם בעשר שנים, 15 שנים, יש מלחמה סדירה. אבל אנחנו במצב מלחמה מתמיד. אז אני התחלתי לשאול את עצמי שאלות, לא שאלות היסטוריות, זאת אומרת מה היה, אלא לנסות להבין את אבני היסוד של התופעה הזאת, של התופעה שנקראת מלחמה, ולהבין מה היא. כיוון שגם יצא ככה שבבית ספר תיכון למדתי גם פילוסופיה, אצלנו לימדו פילוסופיה, ונתקלתי גם בפילוסוף בשם הרקלייטוס במאה השישית לפני הספירה שמאוד השפיע עליי, אז רוב האנשים שמעו מרקלייטוס את הביטוי פנטרה, זאת אומרת, הכל זורם. אבל מה שאני שמתי לב, שרקלייטוס אמר בין היתר, ממה שנשאר ממנו, שהמלחמה היא האבא של הכל. ואם המלחמה היא אבא של הכל, היא גם האבא של הזרימה כנראה. זאת אומרת, יש פה, וגם אצל רקלייטוס מה שנשאר זה מופיע. ובכן, הקדשתי לזה את מהלך חיי, ופיתחתי, אפשר למה שאני קורא, את הפילוסופיה של הביטחון. אני מדגיש, לא של המלחמה, אלא של הביטחון. ואני קודם כל אציג בפניכם בקצרה כמה אירועים שאירו בחיי. אני אשיג את זה בקצרה, כי כל אחד מהם זה הרצאה בפני עצמה וסיפור בפני עצמו, אבל ככה בקצרה, כדי להראות לכם בכלל איך הגעתי לזה. זאת אומרת, למה התחלתי לשאול את השאלות? והאירוע הראשון התרחש ביותי בגיל 14, כשאני בבית ספר שבו למדתי, קיבלתי אחריות לקראת יום העצמאות, להכין את מסיבת יום העצמאות. וכיוון שבגיל 14 התעניינתי במלחמות, אבא שלי היה בצבא הבריטי, אחי היה בפלמ"ח, אז ידעתי משהו על מלחמת העצמאות, והחלטתי שהנושא של פרשת הל"ה היא הנושא המרכזי. אבל אמרתי לעצמי, אני לא אסתפק במה שנכתב בספרים באותו זמן, ונכתב הרבה, והיום עוד יותר, אלא אני אחקור את העניין. וחקרתי, שוב לא אספר את כל הפרטים, והגעתי למסקנה שכל מה שמסופר על פרשת הל"ה, כולל כל מה שאתם יודעים, אלא אם כן קראתם את מה שפרסמתי, אבל כל מה שהתפרסם פשוט לא נכון. מה שהתפרסם, שהם היו 35 גיבורים שנשלחו לגוש עציון כדי להציל את הגוש. בדרך הם פגשו ערבי זקן, אבל בגלל שהיה להם תואר הנשק ואיזה מוסר אילאי, הם לא פגעו בו, נתנו לו ללכת, הוא הזיק עזרה והרגו את כולם. לא זה מה שהיה. נכון שמה שהיה, שהם היו 35, כל זה נכון. גם נכון שהם נהרגו. אבל מעבר לזה זה לא נכון. ומה שהם הלכו לגוש עציון זה לא להציל את הגוש או לא לעזור את הגוש, אלא להביא פלזמה וחומרי רפואה לתשעה אנשים שנפצעו ב-14 לחודש ינואר. והם הלכו פעם ראשונה וטעו בדרך. וכשהם הלכו פעם שנייה, לא היו פצועים בגוש עציון. כי ב-15 לחודש ינואר, הבריטים באמבולנסים צבאיים העבירו את הפצועים מגוש עציון לירושלים. ועל המדהי הלכו לשווא.
עכשיו, יש עוד הרבה הרבה בפרטים שאני פרסמתי אותם בספריי, וכל אחד מכם יכול לקרוא. אני גם, אם תזמינו אותי, מוכן לבוא ולספר, אבל על המדי זה לא האירוע היחיד. יש סדרה שלמה. בכל מקרה, אם ניקח את הדבר הזה, אז עשינו את האירוע בבית ספר שלמדתי בהדסים, כשזה היה המרכזי, ואני עוד יזמתי בתור יוזם, והזמנתי את המשפחות השקולות, והצגתי בפניהם את זה שילדיהם נהרגו לשווא. זאת אומרת, הלכו, לא, היו צריכים להביא פלזמה, אבל נשלחו בהתחלה, אבל בסופו של דבר לא היו פצועים, ואפשר היה לא למהר כל כך וכו'. ואז התברר לי דבר מפתיע. זה שההורים השקולים, נגיד, קיבלו את זה קשה, זה כמעט מובן מאליו. אבל בבית ספר, איפה שלמדתי, רצו לזרוק אותי מהבית ספר. למה רצו לזרוק אותי? אני ציפיתי שאם בתור ילד בן 14, פתאום מול כל ההיסטוריונים וצהל וכל מיני אנשים שמנהלים את האוניברסיטאות, או אחרי זה ניהלו, באותו זמן היו אולי במחלקת היסטוריה של צה"ל, פתאום הלכתי וחשפתי משהו אמיתי, מגיע לי ציון לשבח, ציון לשבח מחקרי או לימודי. במקום זה רצו לזרוק אותי מהדסים, כי אני פגעתי בהורים השקולים וביישתי את הבית ספר. נו, תסכימו אותי שזה דבר שמעלה מחשבות, בכל אופן מחשבות אצלי. אם אתה מצפה שמה שעשית זה דבר יוצא מן הכלל, ובסוף אתה צריך לקבל עונש, יש בעיה. הרבה יותר מאוחר, כשלמדתי לתואר שני באוניברסיטה העברית פילוסופיה, וראש החוג באותו זמן היה פרופסור נתן רוטנשטרייך, אני לא יודע כמה מכם נתקלתם בו, אבל עניות דעתי בכל תולדות האקדמיה בארץ, אולי היה האיש הכי חזק, הכי כוחני, אני לא אומר הכי אינטליגנטי, אני לא נכנס לזה, אבל אדם כוחני מאוד. ובכן, כשלמדתי אצלו, וכמובן התעניינתי בתואר שני לפילוסופיה, ולמדתי לא סתם עם אנשים, אם אפשר לומר גדולי הפילוסופים בישראל, כשאני אומר גדולי זה באירוניה, כמובן שלא תיקחו את זה ברצינות מדי, אבל בכל זאת את פרסי ישראל הם קיבלו. למשל, למדתי יחד עם ירמיהו יובל, עם מנחם ברינקר, עם אבישי מרגלית, מי שמכם למד פילוסופיה הוא התעניין, שמע את השמות האלה, והם שמות, מי יודע מה, אתה צריך לעבור לדום ולא לעבור לנוח, כשאתה נתקל באנשים האלה. ובכן, יחד איתם, אני התחלתי שנה ראשונה תואר שני, ואז קראתי בספרו של רוטנשטרייך, שהפתרון הקוגניטיבי, אפשר להגיד, המעניין ביותר בפילוסופיה, וזה הקשר בין מושגים לבין נגיד, התחום האמפירי, את הפתרון הזה נתן קאנט בעזרת, נקרא לזה, התחום האסתטי. זאת אומרת, דרך היופי, או דרך חוויית היופי, או דרך האסתטיקה, אתה קושר בין מה שאתה צופה לבין המושגים המופשטים. אבל אני, כיוון שהתמחיתי באפלטון, ראיתי שאפלטון בפיידרוס אמר את אותם דברים. יום אחד באתי לרוטנשטרייך, מי שזוכר לפני ששת ימים, בגבעת רם מול הספרייה הלאומית, הוא הסתובב, נו, פילוסופים מסתובבים וחושבים, הוא נמוך, אני גבוה, ירדתי מהספרייה, שאלתי אותו, תגיד לי, אני רוצה לשאול אותך שאלה, פרופסור, כמובן, לא אגיד לו נתן, פרופסור רוטנשטרייך. אמר לי, ודאי, ודאי, ואז אמר, תראה, אתה כתבת כך וכך, כי חשבתי, אולי לא הבנתי, אולי איזה מין דברים עמוקים שאני לא מסוגל להבין. האם כתבת באמת את הדבר הזה, שככה קאנט פתר את הבעיה האפיסטמולוגית? כן, כן, והיה מבסוט שיש תלמיד אחד שקרא את הספר. אז אני אמרתי לו, אבל פרופסור רוטנשטרייך, הרי אפלטון כבר נתן את התשובה הזאת בדיאלוג פיידרוס. הוא נעשה כחול, אדום, ירוק, אבל בסופו של דבר, אחרי שהתאושש, הוא הציע לי הצעה, שבשבוע הבא, כשיהיה הסמינר שהוא ניהל יחד עם אותם ירמיהו יובל ומנחם ברינגר ואחרים, שאני אציג את הממצא שלי. נו, אני היחיד באותה שנה שהציג ממצא. כל הזמן הוא דיבר ואנשים עשו דיונים, אבל לא הציגו איזה תזות. נתן לי את זה. באותו יום התחלק השיעור לשני חלקים. חלק ראשון, שלושת רבעי שעה, אני הצגתי את התזה, וחלק שני, הפסקה, היה צריך להגיב. עכשיו, חבר'ה, אתם למדתם כולכם כנראה באוניברסיטאות.
בדרך כלל, חוץ ממתמטיקה שהיא מדויקת, ברוב הדברים יש לאנשים מה להגיד. אז אני טוען טענה, אז יש אסכולה כזאת ואסכולה אחרת, ויש נומינליסטית ויש אידיאליסטית וכו' וכו'. כשאני נתתי הצעיר הזה, שנה א' תואר שני, איש לא אמר מילה. לא הגדולים ולא רוצים לך עצמו, נתנו לי לדבר. טוב, זה לא רגיל, כי בדרך כלל התקיים דיון, שאלו שאלות, תהירו הערות, הייתה הפסקה. בהפסקה איש לא ניגש אליי. ואחרי ההפסקה, רוטנשטרך שאל את כל מי שהיה שם, תגידו, יש למישהו איזה הערה? איש לא אמר מילה. לא אמר מילה, ומאז הוחרמתי בחוג לפילוסופיה, עד כדי כך שלמרות שסיימתי בהצטיינות, לא יכולתי להמשיך שם דוקטורט. ואני שאלתי את עצמי, הרי מה תפקיד הפילוסופיה? כאילו, פילוסופיה זה אהבת החוכמה, זאת אומרת, ניסיון להגיע לאמת. והנה אני הצגתי פה משהו, לא מי יודע מה, אבל פתאום נעשיתי מוחרם בחוג לפילוסופיה, ובמידה מסוימת גם בכל האקדמיה בארץ. למה? כי יצא לי שם של איזה כבשה שחורה, של איזה ביקורתי, כזה אחד מסוכן וכו' וכו' וכו'. הדוגמה השלישית, שזה אולי שמעתם אותה, אבל תשמעו אותה עוד פעם, המודל, נקרא לזה, שעל פיו אני חוקר את הוויית הצבא והמלחמה, זה את הביטחון או את הפילוסופיה, זה מודל הקרב. אני בעצמי הייתי בצנחנים, השתתפתי במקום, כמו שאומרים, שהורגים ונהרגים גם בששת הימים, גם בהתשה וגם ביום הכיפורים, ו... בין היתר במחקר שלי התמקדתי בעיקר במלחמת העצמאות, והגעתי לזה שמפקד חטיבת הראל, שכמו שכתבה חברת ילדותי אניטה שפירה, אם שמעתם שם כזה, הפאם פטל של ההיסטוריונים בישראל, כתבה שיצחק רבין לא היה איזה ודי, או לא היה נחל שהוא לא נלחם בו ושפך את דמו. והנה אני הגעתי במחקר שלי, שב-20 לחודש אפריל 1948, כששיירת יבוסי עם 350 מסעיות עלתה לירושלים, וירו עליהם בסך הכל היו 700 איש תף פי יצחק רבין, מפקד הראל, ואיזה 30 ערבים ירו מהמערב, מהגבעות הצפוניות, רבין ברח. ברח, מה זה ברח? נטש את פקודיו ונסע על ג'יפ לקריאת ענבים. וכשאני פרסמתי את כל הסיפור הזה, נעשיתי מוחרם במדינה. לא רק שנעשיתי מוחרם, אלא אני גם נעשיתי אחראי לרצח של רבין, ונעשיתי אחראי, אני לא יודע למה, אי אפשר לסבול אותו, איזה מין אחד כזה שאומר דברים מטורפים, איך אפשר לומר שרבין ברח משדה הקרב. אבל השאלה היא כמובן לא איך אפשר לומר, אלא אם זה היה או לא היה. ומעניין, שכל ההיסטוריונים וכל החכמים וכל הפילוסופים וכל אלה שהתעסקו בדברים האלה, וחברים, התעסקו בזה הרבה. הרבה התעסקו, כתבו, דיברו, ביקרו. אף אחד לא בא והפריך, פשוט הפריך, שאכן דוקטור מילשטיין או ההיסטוריון מילשטיין או לא יודע מה, פשוט אמר דברים לא נכונים, המציא, פייק ניוז. כשאני ראיתי את כל הדברים האלה, וכל מה שאני אומר לכם, אל תחשבו שאני מתלונן, שיש לי טענות, שיש לי... לא, אין לי טענות לאף אחד, להפך אני מבסוט, בבחינת כאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ. אבל נעשיתי מוחרם טוטלית. ומוחרם, חברים, אם אתם מכירים את המושג הזה, לדעתי רובכם לא, זה גם שאין לך עבודה, גם שאין לך פרנסה. וכשאין לך עבודה ואין לך פרנסה, כמו שהיה לאנשי, נגיד, הרוויזיוניסטים לפני הקמת המדינה בימי שלטון מפאי-אליזם, זה בעיה, אבל בכל זאת, חלק מהם היו סוחרים, חלק מהם היו משקיעים. אני בתור אחד, נקרא לזה, שעוסק במחקר, אם אתה לא יכול ללמד בשום אוניברסיטה, ואתה לא יכול לכתוב בשום מקום, זה כמובן דבר קשה מאוד. אבל אני לא, שוב אומר, אני לא בא בטענות, אני אפילו מבסוט מזה, כי זה דחף אותי, לנסות להבין מדוע זה. ואז יום בהיר אחד, בשש בבוקר, כשטיילתי בפרדס, אני גר ברמת אפעל, בין, אפשר להגיד, הקלמנטינות, אז היו פרדסים פה של כפר עזר היום, כמובן, זה רמת גן, ובונים פה בתים. אבל כשטיילתי בפרדס, פתאום באה לי התובנה. ואת התובנה הזאת אני הולך להציג בפניכם. והתובנה היא ש...
אנחנו חיים בסביבה מאיימת. אנחנו מוקפים איומים, ואני לא צריך להגיד לכם, אני מקווה שהיום נגיד הקורונה מאיימת עלינו, לכן אתם לא נפגשים בבית של פרופסור אגסי, שאני פעם אחת גם ביקרתי שם, ואפילו הצגתי בפניו, אם הוא שומע, אז אולי הוא זוכר, את מה שאני אומר לכם, הצגתי בפניו אז, כולל כל התופעה, אבל הרבה ברכה לא הייתה לי, אבל אין לי טענות, לא רק ממנו לא הייתה, מאף אחד לא הייתה, אבל היום כמובן מדברים בזום. אז למה מדברים בזום? כי יש איום. מהו האיום? האיום הוא הקורונה. אבל רק זה האיום היחיד, והטילים של החיזבאללה זה לא איום, ותאונות דרכים זה לא איום. נניח, אני בכל זאת, אחרי ההרצאה הזאת, אסע לסופרמרקט לקנות משהו, ופתאום תאונת דרכים. גם איום. אני, אולי תוך כדי הרצאה אני אקבל את כיף לב, או מישהו מכם. זה גם איום. זאת אומרת, כל הזמן יש איומים. אז אנחנו, כשבאים ואומרים שאנחנו חיים לא חברים, אנחנו שורדים. ב-1991 פרסמתי את הספר שאתם רואים פה ברקע שלי, שנקרא תורת הביטחון הכללית, עקרון השרידות, ומאמר יותר מאוחר שלחתי באימייל לכל מי שנגיד מהחברים של הפורום, אולי יש פה גם אנשים אחרים שלא קיבלו. בכל מקרה, עד 1991, בשפה העברית היה המילה, בשימוש, בשיח, לא במילון, להישרד. מה זה להישרד? שאתה, נגיד, איש חיל אוויר, נגיד בקורס טייס, צונח במדבר יהודה, וצריך להישרד במשך יומיים שלושה. לשרוד לא היה בלשון, היו אומרים, יש לו אינטרסים וכו' וכו'. מאז לא מפסיקים להשתמש בזה, זה ישרוד וזה ישרוד. מה למשל, אני שואל אתכם, כמובן שאלה רטורית, אחר כך תענו לי, מה רוצה ביבי נתניהו? הוא רוצה לשרוד. איך, מה הוא חושב שמאיימים עליו, שתפרו לו תיק, התפירת התיק, לא, אני עכשיו לא מביע דעה פוליטית, אני מהאום או מפינלנד, אני לא נותן את דעתי, והיא גם לא חשובה כל כך. אבל מנקודת מבט נתניהו, הבעיה שלו, וזה מה שאומרים הם ירימיו, מה הוא בעיקר רוצה? לא לנהל את המדינה, אלא לנהל את ענייני המשפט שלו, הרי זה מובן מאליו, הוא רוצה לשרוד. עכשיו, מה מדינת ישראל רוצה? גם לשרוד. ומה כל אחד מכם רוצה? גם לשרוד. כי על כולנו יש איומים, ואיומים פנימיים ואיומים חיצוניים. אז אני, אחרי שהייתה לי התובנה הזאת, כמו שאמרתי לכם באחד הבקרים, אז התחלתי לפתח את התובנה. אז אני כמובן לא אתן עכשיו את כל הפרטים ופרטי הפרטים, כי תיאוריה שלמה, צריכה קורס שלם, לא מספיק פגישה של שעה, חוץ מזה שלחתי לכם את עיקרי הדברים ותוכלו לקרוא לבד, אבל אני אומר כמה דברים עיקריים, כמה עקרונות עיקריים, וכמה דברים נוספים, ואחר כך אתן איזו דוגמה שתיים יותר, נגיד, מדויקת, או יותר רחבה, יותר מפורטת. ודבר ראשון, אני בא ואומר, לא המצאתי פה שום דבר. אתם יודעים שנניח רגע, רק אני התחלתי עם הרקלייטוס, אז הרקלייטוס, הפרמנדס או אחרים, ובא אריסטו. ומה עשה אריסטו? אריסטו בעצם סיכם את כל מה שאמרו אלה שלפניו, גם התווכח איתם והוסיף משהו קטן משלו. להבדיל אותו דבר אני לא בא ואומר שאני המצאתי את התורה, או אני המצאתי את ענייני השרידות. הרי כל אחד מכם בוודאי שמע על דרווין, גם הוא התעסק עם הדברים האלה. אבל דרווין נתן איזה, נקרא לזה בתחום מוגבל. ואני בא ואומר שעקרון השרידות הוא אבן היסוד לעצם הקיום. כי האיום, חברים, הוא לא רק עליי ועליכם, הוא גם איום על עצם החיים, הוא איום על כדור הארץ, ואפשר לומר גם איום על היקום. זאת אומרת, בסך הכל יש פה המציאות, היא מציאות מאוימת. ואפילו יש על זה חוק טבע, שנקרא החוק השני של תרמודינמיקה. זאת אומרת, שהתהליך הוא כמו שאתם ואני מזדקנים, אני לא מרגיש את עצמי זקן, אבל בכל זאת לפי הגיל זקן, אז גם היקום יזדקן, ובסופו של דבר, לפחות לפי אלה שהאסטרופיזיקאים, בסופו של דבר יפסיק להתקיים, אולי לא יפסיק להתקיים, אבל חלק חושבים שכן, אבל הסדר שבו, הסדר הזה המאורגן, הולך ונעשה אי סדר ואי סדר. עכשיו, מתברר שהרבה מאוד אנשים חשבו על זה,
ואני רק רוצה לצטט לכם אחד מכם, לא אביא לכם כל מיני כאלה מהודו ומסין שאף אחד לא שמע עליו, אבל ניקח את ברוך שפינוזה. יש כאלה שחושבים שהוא אולי הפילוסוף החשוב ביותר בתקופה המודרנית. ומה כותב ברוך שפינוזה? חתירתו של כל דבר, אני מצטט מדויק, חתירתו של כל דבר להמשיך בישותו, אינה אלא מהותו בפועל של הדבר. זאת אומרת, מהותו של היקום להמשיך בישותו. מהותו של כדור הארץ להמשיך בישותו, ומהות של כל אחד מאיתנו, הוא אומר כל דבר. כל דבר זה הכל. אבל בואו ניקח את ניוטון, כי בסך הכל בתרבות שלנו, המתמטיזציה היא אפשר לומר סימן העיקר של המדעיות. ואם זה לא נכנס למין נוסחה מתמטית, אז בסדר, יש הגיגים. אז אמר את זה שפינוזה, אז אמר את זה אפלטון, ביג דיל. אבל ברגע שנתת נוסחה, או, זה כבר ככה, אם אפשר לא מתקרב לאמת. ומה אמר ניוטון, כמובן על בסיס מה שאמר לפניו גלילאו גלילי? זה את עקרון ההתמדה. זאת אומרת, כל גוף יתמיד במצבו, כל עוד אין כוחות חיצוניים. מה הם אותם כוחות חיצוניים, חברים? איומים. איומים. כל מה שהוא, נגיד, אפשר להגיד, כל כוח חיצוני מאיים עלינו, וזה הרי מובן מאליו. למה מובן מאליו? כי כל אחד מוקף באיומים, ואם כל אחד מוקף לאיומים, אז גם אני מאיים, גם אתם מאיימים. זאת אומרת, אתה אף פעם לא יכול לדעת, אם למשל אתה נמצא עם אשתך במיטה, או היא איתך במיטה, שמישהו, אתה או הוא, לא יוציא אקדח או סכין ויתקע. זאת אומרת, פוטנציאלית כל אחד יכול לאיים. אבל בואו נעזוב את הדמיון הזה. למה אנחנו הולכים עם מסכות? טוב, אתם לא הולכים עכשיו, כי אתם בבית. למה הולכים עם מסכות? כי כל אחד שאתם פוגשים, וזה מה שאומרים בטלוויזיה, כל מי שאתם פוגשים, יכול להיות שיש בו את הווירוס הזה, והוא ינשום עליכם, ואתם גם תחלו. זאת אומרת, בעצם אתם מאיימים על כולם, וכולם מאיימים גם עליכם. אז פחות או יותר, העניין הוא שפוטנציאלית כולם מאיימים על כולם. אלא מה? כמו שכבר נכתב ברובינזון קרוזו, וכמו שכולם יודעים שאנחנו בעל חיים חברתי, ובכל מקרה, כדי להמשיך, אנחנו, כמו שכתוב במשתה של אפלטון, אז מהי אהבה להוליד ביפה? כי דרך ההולדה ביפה, כמו שאמר סוקרטס באותו משתה, אתה ממשיך את חייך, אבל דרך, הוא לא אמר גנים, כי הוא לא ידע, אבל דרך ילדיך, אז אנחנו צריכים בכל זאת לפחות שניים. ואז, חברים, יש לנו תופעה כזאת במציאות. מצד אחד, אנחנו מאוימים כל הזמן, ומצד שני, אנחנו פועלים כל הזמן כדי לנטרל איומים. אני יכול למשל לבוא ולומר לכם, אם אתם שואלים מה זה כל הזמן, למשל עכשיו, עכשיו, מה שאתה עושה ומה שאתם עושים, נעזוב אותי. נניח שאני עכשיו נותן את הרצאה, לבטל את האיום של ההחרמה עליי, ומיד כל אחד מכם שיכול יזמין אותי להרצות פה, להרצות שם, יזמין אצלי איזה פרויקט. נניח לרגע, אבל מה אתם? מה אתם מרוויחים מזה שאתם באים לפה? אז על זה נתן כבר תשובה מינו אריסטו. אריסטו בפואטיקה של אריסטו אמר, שאתם הולכים לא לאורי מילשטיין, אורי מילשטיין זה לא איזה ביג דיל, אתם הולכים לראות את הטרגדיות של הגדולי הטרוגיקנים התונאים מהמאה החמישית והרביעית. למה אתם הולכים? כדי קטרזיס. מהו אותו קטרזיס? כדי לנקות את המוח. כי אם לא תנקו את המוח, בסופו של דבר הוא יקרוס. והרי זה כבר ישנו אפילו ביהדות הבסיסית. מה אומרים החרדים? אומרים החרדים, אנחנו יום שישי עכשיו, אז מה אומרים החרדים? קדושת השבת. זאת אומרת, השבת זה דבר קדוש, קדוש, קדוש. עכשיו, למה השבת הוא דבר כזה קדוש? מה שאמר אריסטו? כדי, אם אפשר לומר, אחרי יום עבודה, לנקות את המוח. זאת אומרת, לנטרל את האיומים של אחד שעובד ועובד ולא נח, ומקבל התקף לב, או מקבל, אני יודע, שטף דם במוח, או משתגע, ואז אתה צריך מנוחה. ובכן, כאמור, בכל הנושאים האלה, טיפלו אנשים. אבל למה לנו את האנשים האלה?
אנחנו יודעים את זה היום, אנחנו יודעים היום ממה? מהזריקה הזאת של החיסונים, שאני מניח לפי רובכם כבר בגיל שקיבלתם את החיסון הראשון, אני בכל אופן קיבלתי. מה יש באותו חיסון? הוא מגביר את המערכת החיסונית. ומהי המערכת החיסונית? חברים, לפי כמובן התיאוריה שלי, כמובן התיאוריה באה להסביר, היא לא קיימת, היא רק מסבירה. מה שקיים זה המערכת החיסונית. היא באה להסביר שבכל אחד מאיתנו, טבעית, ביולוגית, מבנית, ישנה מערכה, מערכת לנטרול איומים. זה קיים, זה כל אחד מכם יודע. זאת אומרת, המבנה של הקיום עצמו, אם אתם רוצים להגיד, העולם כולו הוא מבנה כזה, שבתוכנו, לא באופן רצוני, יש מערכת שהיא תנטרל איומים. ואז בא ניוטון ואומר, לא רק בביולוגיה, אלא בכל דבר שקיים, יש את אותה מסה, נקרא לזה, מה שהוא אמר, במונחים שלו, ואחר כך אחרים עוד פיתחו את זה, לא חשוב, איינשטיין קצת שינה, אבל, או הרבה שינה, אבל יש מסה שהיא תנטרל את אותם איומים על ההתמדה שלה. וזה נקרא מסת ההתמד, נקרא. עכשיו, אם זה המצב, אז הכל מאיים על הכל. וזה קשור לעניין הרקלייטוס, ולמה שהוא אמר, המלחמה היא אבי הכל. עכשיו, אם אנחנו יודעים את זה, אז בין היתר אני רוצה עכשיו להתמקד בנושא מסוים, שאותו חקרתי, אם אפשר לומר, במעבדה שלי. יום אחד, אחרי שהחרימו אותי בכל האוניברסיטאות בארץ, הציעו לי ללמד באוסטרליה. אוסטרליה, מקום נחמד, אבל אני דחיתי את ההצעה. עכשיו, למה דחיתי את ההצעה? כי יש לי פה מעבדה. בלי המעבדה הזאת אני לא יכול לחקור. ומה היה המעבדה שלי? המעבדה שלי היא מלחמות ישראל. זאת אומרת, אני לוקח את הצד של מלחמות ישראל, לא חכו רגע, אני רואה את עצמי בין כולם, אבל אני בעצם ההיגיון הוא שאני... אבל... לא, זה לא עובד. כי ההיגיון שאני אהיה במרכז ותראו אותי, לא חשוב. בסדר. אבל פה הפסקתי בטעות, לא הייתי צריך לעשות את זה. אתם רואים, אני אומר שיש איומים חיצוניים ואיום פנימיים, ופה היה איום פנימי שאני איימתי על ההרצאה שלי, ועל השטף, ועכשיו איבדתי את השטף. אז תנו לי רגע לחשוב, תזכיר לי, אדם, על מה דיברתי פעם האחרונה? על המעבדה שלך, שלא עברת... בדיוק, נכון, נכון. אז אני בעצם דחיתי את זה. למה דחיתי? כמו שאמרתי, דחיתי בגלל שיש לי פה מעבדה. ומה זה המעבדה? מלחמות ישראל. עכשיו, כמובן תגידו, בסדר, מעבדה, אל תצחיק. לא, לא, זה ברצינות. בגיל 19, סמחת חטיבה 35 של הצנחנים, מינה אותי להיסטוריון של הצנחנים. כל הארכיונים היו פתוחים לפניי. אבל בניגוד לכל בני ה-19, רוב בני ה-19, אני גם את כל מה שראיתי, לקחתי ושמרתי אצלי. הייתי היסטוריון של הצנחנים, וכמובן גם השתתפתי במלחמות, בתור חובש קרבי, ואפילו ביום הכיפורים כמפקד חילוץ נפגעים של חטיבה 35, חווה סינית וכו'. אבל אחרי זה איימתי על ראשי הצנחנים. איך איימתי עליהם? איימתי עליהם שפרסמתי אחרי מלחמת יום הכיפורים זיכרונות משדה הקרב. זה נקרא הסדרה, שבעה המשכים בדבר השבוע, ופתאום כתבתי ביקורת על איך התנהל הקרב החווה הסינית, ואז נזרקתי מהצנחנים. לאיפה נזרקתי? למחלקת היסטוריה של חיל אוויר. גם משם נזרקתי. אבל באותו זמן שבו הייתי גם בצנחנים וגם בחיל האוויר עד גיל 50, אני הגעתי לכל הארכיונים וראיתי את כל הדברים, והייתה לי נגישות לכולם, וראיינתי בסביבות 20,000 איש, וכל הדבר הזה הצטרף סביבי. ומה הגעתי למסקנה? וזה הדבר, נקרא לזה, שאני מוביל במידה רבה, בארץ.
מה, על מה אני מוביל? שצהל איננו מפיק לקחים. ואם צהל איננו מפיק לקחים, אז כל הטעויות של המלחמות הקודמות בעצם חוזרות במלחמות הבאות. זאת אומרת, אם הוא, נגיד לכם את המשפט, את משפט המפתח, אם הוא לא הפיק את לקחי הלמדהי, נאכל את זה בלטרון, ואם לא נפיק את לקחי הלטרון, נאכל את זה במיתלה, ואם לא נפיק את לקחי המיתלה, נאכל את זה בגבעת התחמושת, ואם לא נפיק את לקחי גבעת התחמושת, נאכל את זה בחווה הסינית, ואם לא נפיק את לקחי החווה הסינית, נאכל את זה בסולטן יעקב, ואם לא נפיק את סולטן יעקב, אז נאכל את זה בוואדי סלוקי, ואם לא נפיק את וואדי סלוקי, אז נאכל את זה בסג'איה. אז אתם בטח אומרים, יא, מה הוא מבלבל את המוח? חבר'ה, לא כל כך מבלבל את המוח. בכל קרב מהסוג הזה נהרגו אנשים, נפגעו אנשים, היה אסון גדול, שאת זה רואים כדבר באמת חמור, שצריך לעסוק בזה. אבל לא רואים את השאלה, מדוע הגענו לזה? איך הגענו לזה? והטיעון שלי, שאנחנו לא מפיקים לקחים, כי אנחנו לא חושפים ליקויים. זכרו, אני באתי וטענתי שבלמדהי, זאת אומרת, באותו מיתוס מכונן של מלחמת העצמאות, בעצם היה ליקוי אחרי ליקוי אחרי ליקוי, עצם העובדה שהלכו להביא פלזמה כשהפצועים היו בירושלים, את זה אסור היה לומר. למה אסור היה לומר, חברים? כי זה מאיים. על מי זה מאיים? מאיים על ישראל גלילי, כמובן הוא היה בחיים, ישראל גלילי שהיה נגיד שר הביטחון, זה נקרא ראש המפקדה הארצית של ההגנה, זה מאיים על צביקה זמיר, שהוא היה המגד ששלח אותם, זה מאיים על עוזי נרקיס, שהוא היה מפקד גוש עציון, ולכולם היה אינטרס שלא יספרו את האמת, איך הם גרמו לזה ברשלנות שלהם, ובתפקוד הלקוי שלהם, לזה שהלמדהי נהרגו. עכשיו, מה מתברר? מתברר שלא אני הראשון שחשבתי על זה. מי חשב על זה הראשון? טוב, יש מאמינים שהקדוש ברוך הוא, כי יש כאלה מאמינים שאת התורה חיבר או הכתיב הקדוש ברוך הוא. אבל בוא נניח שנאמר שמישהו כתב את זה. לכתוב בוודאי כתבו, כי זה נמצא בספר בראשית. אז מה נאמר לנו שם בשני משלים? כי אני הרי לא חושב שזה באמת היה. וגם הרמב״ם לא חשב ככה, כי הרי דיברה התורה בלשון בני אדם, סיפרו סיפורים כדי להעביר רעיונות. קודם כל סיפור גן העדן. אז מה מסופר? שהאדם עבר על החוק, מה החוק? על ההוראה, על ההנחיה. ואז אלוהים שאל אותו, מה, איפה אתה? אז הוא מתחבא, הוא לא רוצה לחשוף את האמת. טוב, זה לא ביג דיל, אבל הביג דיל זה הציוויליזציה שלנו. מהי הציוויליזציה שלנו? הציוויליזציה של יצרני המזון. והיא, ומה זה הגירוש מגן העדן? בדיוק המשל של המעבר מליקוט וצייד לייצור מזון. ומה הדבר הראשון שקרה? שני דברים קרו. דבר אחד, קרה מלחמה. בין מי למי? בין החקלאים יושבי הקבע לבין הרועים הנודדים. מי זה החקלאים? זה קין. כמובן, במשל, הוא מייצג אותם. מי זה הבל? זה הנודדים. והייתה מלחמה. ונהרג הבל. שהיה אחיו של קין, בסדר, בן דוד, לא חשוב ברגע זה, כי היו עוד כמה אנשים חוץ מילדי אברהם. אבל הדבר העיקרי לתזה שלי, מבחינת הסיפור כמובן, מבחינת המשל, זה שאלוהים, זאת אומרת, נגיד, היועץ המשפטי, או לא חשוב מי, נשיא בית המשפט, בא ושאל אותו את קין, אי אבל אחיך, והקין הזה שיקר, ולא רצה לחשוף את האמת. אז אם קין לא רצה לחשוף את האמת, למה שאלי זעירה יחשוף את האמת על המחדל היום הכיפורים, על המחדל המודיעיני ביום הכיפורים? ולמה שבני פלד יחשוף את האמת על זה שחיל האוויר לא סיפק את הסחורה ביום הכיפורים? ולמה, נגיד רגע שמות הגור יחשוף את האמת, איך הוא תפקד בקרב המיתלה? זאת אומרת, לכולם יש אינטרס לא לחשוף את האמת, וזה כבר היינו צריכים לדעת אם היינו מתעמקים רק בפרקים הראשונים של ספר בראשית. עכשיו, חברים, לא רק זה. מה אנחנו עושים בהיסטוריה שלנו? מאז ההתחלה, כל הזמן מפתחים אמצעי לחימה. עכשיו, כל הפיתוח הזה של אמצעי לחימה, ממה הוא נובע? הוא נובע מזה שאדם אכל מפרי עץ הדעת. זאת אומרת, אנחנו הומוסאפיאנס, נניח.
אז אנחנו חושבים שאם אנחנו הומו סאפיינס, יש לנו יתרונות. אבל הקדוש ברוך הוא מבין יותר מאיתנו. הוא יודע שכל דבר שהוא גם חיובי, יש לו אספקט שלילי. מה אמר הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון? שמע, אם אתה תאכל מפרי עץ הדעת, יהיה לך צרות צרורות, מה שנקרא החטא הקדמון. והנה בואו נסתכל. באמת, פחות או יותר התחילה, נגיד, המרוץ הטכנולוגי, שהיום אנחנו נמצאים בכלל כמעט במהירות האור, ובמרוץ הזה קודם כל פיתחו אמצעי לחימה. למה פיתחו אמצעי לחימה? כי צריך לנטרל את האיום, אבל פיתוח אמצעי לחימה מאיים גם עלינו, חברים, אפילו עלינו עכשיו, כאן ועכשיו, מה שהתחלתי את ההרצאה בנושא הזה של הטילים המדויקים. אבל נתחיל אחורה. במלחמת העולם השנייה, פיתחו בארצות הברית, חלק גדול יהודים כידוע, את הנשק הגרעיני, ולא אני, איינשטיין אמר, שמלחמת העולם הרביעית תהיה עם מקלות, זאת אומרת שכל התרבות שלנו תקרוס, ויש כאלה שחושבים לא רק עם מקלות, אלא מה שישארו זה אולי חיידקים, אולי מקקים וכו' וכו'. זאת אומרת, אנחנו, מה שפיתחנו, מאיים עלינו. ואותו דבר לגבי עניין זיהום הסביבה. זאת אומרת, התעשייה, לפחות מהמאה ה-18 והמהפכה התעשייתית, בעצם מגיע למצב שהיום, יש כמובן על זה ויכוחים, ואני עכשיו לא מביע דעה על הוויכוחים, אני רק מראה לכם שאותם דברים שהם לכאורה מאוד מאוד טובים ומאוד חיוביים לשם מה הם נוצרו, כדי לנטרל איומים, למשל לנטרל את הרעב, נגיד, אם יש פתאום בצורת, אז לא יהיה בגן העדן מזון, אבל אם אתה מייצר מזון, אין שום בעיה. אבל אז מה מתברר? התחלת לייצר דברים, ומה שייצרת גם מאיים עליך. ובכן, כאמור, מה אתה צריך לעשות? אתה צריך להפיק לקחים. בשביל להפיק לקחים, אתה צריך להבין את הליקויים, וברגע שאתה מבין את הליקויים, אתה לא יכול לנטרל לחלוטין את החוק השני של התרמודינמיקה, זה אתה לא יכול. אני חושב שאתה לא יכול, אני לא בטוח בשום דבר, הרי עמנואל קאנט אמר של האמת שהיא לעצמה אי אפשר להגיע, אז מה אני אגיד בטוח? אבל אני חושב שיש דברים, אולי אפשר, אבל קשה מאוד, או אולי הרבה זמן ייקח, כמה מיליארדי שנים, ומי אני יכול לדבר... אם אני בן 81, כמה זמן יש לי לדבר? עוד 5 שנים, 7 שנים? בסופו של דבר אני אקרוס, מה לעשות? אז אני עכשיו עובר לחלק האחרון של ההרצאה, תנו לראות כמה עוד יש לי. יש הרבה זמן, 20 דקות, לחלק האחרון של ההרצאה, וזה להראות לכם יותר בפירוט איך בעצם, לא רק איך עובדים עלינו, זה שעובדים עלינו בשבילי זה מובן מאליו, אתם לא יודעים את זה. אבל לא חשוב, לא יודעים. אני רוצה להראות לכם את כל העניין הזה של אי הפקת הלקחים, כי זה הדבר כתרומתי נקרא לזה, לחשיבה הביטחונית של מדינת ישראל, איך להראות לכם את הדוגמה. אבל אני, לפני שראה את הדוגמה, תמיד יש מבוא לדוגמה. אני פיתחתי, אני שומע פה איזה רעש, מישהו פתח את ה... חברים, אנא, הקפידו על שמירת שקט, תודה רבה. אני פיתחתי, נקרא לזה, מתודה של סדנאות במסגרות, נגיד, של מנהלים, של אנשים בכירים, שבמתודה הזאת אפשר, נגיד, להגיע לאיומים על המערכת. והצעתי אותה לכמה גורמים והפעלתי אותה. היה מקום מסוים, איזה רשות מקומית, שהזמינו אותי לסדנה. מה הייתה הסדנה? 10 פגישות של הבנה, קודם כל, של התיאוריה, ואחר כך איך ליישם את זה, שאנחנו בכל זאת נוכל לחשוף ליקויים ולהפיק לקחים. באותו מקום הציגו את הליקויים, והשיטה היא כמובן שאתה מציג ליקויים ודן בהם. התברר שבאותו מקום שאנחנו מדברים, באחת הרשויות העשירות ביותר בארץ המקומיות, התברר שהיו ליקויים קשים מאוד בניהול הרשות. אני מדבר על פגישה עם 7 אנשים שהם עומדים בראש, ראש הרשות ואנשים הכי בכירים. התברר שהנושאים הכי חמורים שהיו באותה רשות, לא היה דיון על זה. והפעם הראשונה שדנו, דנו איתי. ואז כשדנו איתי, נחשף התפקוד הלקוי של כולם.
מראש הרשות דרך האחראי על הנושא. אחרי 3 פעמים הם הודיעו לי שהם לא יכולים, הם נוסעים לחוץ לארץ, קשה להם, נשלם לך את כל מה שהתחייבנו, ואנחנו לא מוכנים, ואנחנו מוכרחים להפסיק את הסדנה. ונתנו לי עוד המלצה, שאני יכול כמובן לכל אחד מכם לשלוח, אם אתם רוצים לקיים סדנה כזאת, כמה הסדנה הייתה נהדרת וכו' וכו'. יום אחד נפגשתי עם אחד מראשי, באיזו הרצאה פרטית, כמו נגיד המפגש איתכם. היה אחד מראשי חברת טבע. טבע, וכידוע לכם, טבע בזמן האחרון עברה תהליכי קריסה גדולים מאוד. והוא שמע את מה שאתם עכשיו שומעים, ואמר לי, יורי, תשמע, אני מזמין אותך לאחד המקומות הכי חשובים שלנו, עם מנהלים, תציג את התזה הזאת. הצגתי ואמרתי להם, תראו, אין שום, אין בטוח שיש ליקויים, לא יכול להיות מערכת שאין בה ליקויים. אז אני מציע לכם שאני אציג בפניכם מתודה, איך אפשר לאתר ליקויים, ובעקבות זה להפיק לקחים. אז הם אמרו, ראיתי שהם ככה מתייחסים, ככה בספקנות או לא פה, כעבור כמה זמן שאלתי את זה שהזמין אותי, נו תגיד לי, מתי מתחילים את זה? אז הוא אמר לי, הם מפחדים שתחשוף. לאחרונה, כשטבע הפסידה כל כך הרבה, והוא כבר היה עוד יותר בכיר מה שהזמין אותי, אז אני שלחתי לו, כמעט הייתי אומר, שמחה לעד, יכולנו למנוע את זה. והדוגמה האחרונה, באיזה בית חולים, נתתי את אותה הרצאה, והצעתי להם בבית חולים, עם הרצאה היא רק לראשי המחלקות, הצעתי להם לעשות שוב סדנה להפקת לאיתור ליקויים בטיפול, נגיד, בחולים, ואיך להפיק לקחים שזה לא יחזור. מה הם אמרו לי כדוגמה? בשום אופן לא, למה? כי נניח שאנחנו קורטים את נגיד, את הכליה הימנית ולא את הכליה השמאלית, ומגלים את זה, ומגלים את הליקוי. תאר לעצמך מה יקרה. האדם או המשפחה ששם קרטו לו את הכליה, יתבעו פיצויים, וחוץ מזה ישמיצו את הרופא. בכל אופן, אסור לחשוף את הליקויים. אבל הדברים העיקריים בזמן הקצר שנותר לי, לצערי, אני אתן לכם איזה דוגמה אחת או שתיים מדברים שכתבתי ופרסמתי. ניקח את האירוע לפי דעתי הכי חשוב בכל מלחמות ישראל. הכי חשוב, ככה אני, זה המסקנה שלי ולא סתם. זה לא שאני חושב כי אני אוהב או אני הקדשתי לזה מאמץ, אני יכול לבסס את הטענה. פרשת דיר יסין. אני מניח שכל אחד מכם שלא קרא את הספרים שלי, אני אשאל אותו, מה אתה יודע על פרשת דיר יסין? אני מניח ששמעתם את השם הזה, דיר יסין. אז אתם יודעים שהאצ"ל ולח"י עשו שם מעשי טבח. מה מתברר כשאתה עושה את המחקר שלא היה טבח? אז מה, איך זה לא היה טבח? ברור שהיה טבח, מה שיקרו? ובכן, מה שטענו, שדיר יסין היה בתשעה לחודש אפריל, כל מה זה ברור, זה לא טענו, זה דבר מובן, היה בתשעה לחודש אפריל, ויום שישי, הקרב נמשך מ-5 בבוקר ועד 2 בצהריים, אצ"ל ולח"י תקפו, ואחרי שנגמר, הם לקחו את ה... נגיד את הניצולים או לא הניצולים, אלה שתפסו, שמו אותם במחצבה על יד דיר יסין, איפה שהיום תחנת הדלק במעבר מגינות סחרוב, וטבחו אותם אחד אחד, וחברים, זה יותר חמור מה שאתם חושבים, יש מסמכים שהיה טבח, יש מסמכים שאנשי אצ"ל ולח"י חתכו בסכינים או בגרזינים ילדים או תינוקות מול הוריהם, יש מסמכים כאלה של השי, נקרא לזה. השי זה שירות הידיעות. עכשיו, אני חקרתי את העניין, ומה שהתברר, שהיו הרוגים, בוודאי שהיו הרוגים, אבל התפרסם על 254, והיום הפלסטינים בביר זית, חקרו את העניין, ותחקרו גם כל מיני ניצולים, שאנחנו לא יכולים להגיע אליהם במחנות פליטים, או קשה להגיע בוודאי, והגיעו ל-110. נו, תסכימו איתי שיש הבדל גדול בבית משפט. אם ההבדל בין העדות שלך לבין מה שהיה, זה כמו בין 110 ל-254, אז אתה נכנס לבית סוהר על עדות שקר. אבל השאלה היא מתי נהרגו ה-110. ובכן, הם נהרגו בזמן הקרב, לא אחרי הקרב. זאת אומרת, לא היה שום טבח, אלא היה קרב. היה קרב בשטח בנוי, ובקרב בשטח בנוי, ברור שנפגעים גם נשים וילדים, כי הם יורים מהבתים או מהחלונות, וזורקים רימונים, אנשים נהרגים. אבל
הקרב הסתיים כשהפלמח בא לעזור, ובעצם בקרב המסוים שבו היה כאילו במרכאות טבח, הפלמח שיחק תפקיד ראשי. 99.9% מהישראלים יודעים על אצל ולחי. אבל אם גם הפלמח היה שם, ואם אומרים שהיה טבח, ויש טוענים טוב, לא היה טבח במחצבה, אבל היה טבח בקרב, עשו כמו ג'נין ג'נין, שעכשיו עשו על זה סרט, או פסלו את הסרט, אז היה טבח, אז אני אומר, אוקיי, ונניח שהיה טבח, אז הפלמח גם משתתף בטבח, וכיוצא באלה. אבל מה מתברר, חברים? מתברר שמרדכי גיחון, שהוא היה אחר כך פרופסור לימים, אבל באותו זמן היה קצין מודיעין של מערב ירושלים, הוא הראשון מההגנה שהגיע לדיר יסין, והוא הראשון שדיווח, ואני ריינתי אותו, וחברים, כדי שלא יאשימו אותי בשקרים, אני גם הקלטתי אותו, וההקלטה קיימת, ואני שאלתי אותו, תגיד לי, מרדכי, האם אתה ראית טבח? אמר לא. האם יכול היה להיות טבח בלי שתראה? אמר לא. אז שאלתי אותו, אז איך נולד הטבח? ואז הוא אמר את הדבר, שאם תשמעו אותו ותקלטו אותו, ולא תדחו אותו, תבינו בכלל את כל נקרא לזה, תבינו את מה שקורה היום בהפגנות בלפור. גם זה, תבינו כמעט כל מה שקרה מאז ועד היום, חוץ מהרבה דברים אחרים שגם עוזרים. אני ביום, זה היה ביום שישי, בשבת בא אליי מאיר פעיל. מי היה מאיר פעיל? מפקד יחידת אברהם. מי זאת יחידת אברהם? יחידת סזון ללחימה באצל ובלחי, תוך כדי מלחמת העצמאות. עכשיו אני לא בא ומשים, אם צריך, יש גם שבק יהודי, יש הרבה דברים, צריך לעשות בדיקה ולראות מי, מה. בכל אופן מאיר פעיל לא היה לוחם, אלא היה איש שבק נקרא לזה, ככה באותו שלב בטח. ומאיר פעיל בא למרדכי גיחון לפי עדות של גיחון, ואמר לגיחון ככה, איזה דוח כתבת? הוא כתב דוח ביום שישי. תכתוב דוח ציוני. מה זה דוח ציוני? שהיה טבח. עכשיו חברים, למדתם דבר חדש בהרצאה. מה זה ציונות? שאצל ולחי, אפשר להגיד הרוויזיוניסטים, אפשר להגיד הימניים, אפשר להגיד אולי הביביסטים, הם טובחי נשים וילדים. וזה נולד בדיר יסין. זה לא רק שם, היו עוד הרבה דברים אחרים. עכשיו, כשאני פרסמתי את כל הדברים, עכשיו אני פרסמתי את העובדות. עכשיו, בואו נניח לרגע, באים ואומרים, אתה אצלניק, אתה ביתרי, אתה ימני, איזה ימני? מה ימני? ימני, אני מהאום בכלל. אני מפינלנד, אני לא ימני ולא שמאלי ולא כלום. עכשיו, אני בכלל, יש איזה מין ביטוי כזה, מות האידיאולוגיה, שהאידיאולוגיות בכלל, אני גם דוקטור למדע המדינה, חוץ מהפילוסופיה, ויש טענה שהאידיאולוגיות בראשי, אחרי מלחמת העולם הראשונה בכלל, לא השנייה, הראשונה מתו. אני בכל אופן מסכים, אני חושב שאידיאולוגיה זה פילוסופיה לעניים, או פילוסופיה להמון הרחב. בכל מקרה, אני נגד אידיאולוגיות, ואני גם יודע מתוך המחקרים, שכל מי שמדבר גבוהה גבוהה, שיש עליו איום. מה זה איום? גם איום לזה שהוא לא יהיה בשלטון, שהוא לא יהיה בכנסת, שיזרקו אותו ממפלגה, אז הוא יעבור וכולם רואים את זה, כולם רואים את הקולות, כמו שהיה בהר סיני. גם היום רואים איך אנשים עוברים כאילו מאידיאולוגיה אחת לאחרת, על כל האידיאולוגיה זה תעמולה בסך הכל. גם דרך אגב, המרקסיזם היה תעמולה, אבל זה נעזוב עכשיו. בכל מקרה, אני אומר, בסדר, אוקיי, מה זה חשוב, מה דעתי האידיאולוגית או לא אידיאולוגית? מה שכתבתי, אתם מפריחים או לא מפריחים, כמו שאמר פופר? צריך להפריך, לא הפרחת, זה אמת. אתה חושב שזה לא אמת, תפריך. כמו אם אתה חושב שרבין לא ברח משדה הקרב, תראה שהוא לא ברח משדה הקרב. ויש הרבה אפשרויות, ארכיון צהל פתוח, כל המסמכים אפשר להגיע אליהם בנושא הזה. יש נושאים שלא פותחים, אבל זה פתוח. עד לפני, אני הרי פרסמתי את הכל, בשנות ה-80, אז חיו הרבה אנשים, עד היום יש אנשים שחיים שהיו באותו קרב, אפילו באותו שרבין ברח. בכל מיני, היו שם הרבה אנשים, היו 710 איש שם באותו מקום. כל העם ראה את הקולות. לא, באים ואומרים, איך אתה אומר דבר כזה, אסור לומר דבר כזה וכיוצא באלה. זאת אומרת, לא. שיקרו והפכו את פרשת דיר יסין, כמו על המדהי. אם על המדהי הוא מיתוס מכונן חיובי של גבורה ועלילה ותואר הנשק, דיר יסין הוא אירוע, אפשר להגיד, של רצחנות, של טבח. אבל חברים,
הבעיה העיקרית בדיר יסין היא לא מה שכתבו על זה. דיר יסין הוא האירוע הביטחוני החשוב ביותר בתולדות המדינה. מדוע? כי בעקבותיו ברחו הערבים מארץ ישראל. בעקבותיו נוצרה הבעיה הפלסטינית. בעקבותיו נוצר לפלסטיני מיתוס מכונן של הנקבה, ומה שמגבש את ערביי ארץ ישראל לאומה, זה הנקבה. כמו שלנו יש יציאת מצרים, או אושוויץ, להם יש הנקבה. מה זה הנקבה שאתה נפגש עם ערבי? אז מה, טבחתם בנו, גירשתם אותנו. איזה גירשנו? איזה טבחנו? מתי? דיר יסין. ודיר יסין, בן גוריון ביקש סליחה מהמלך אבדאללה, שאיתו היו לו יחסים, אבל זה פרשה אחרת, על זה שטבחנו, למרות שבן גוריון ידע שלא טבחו. מדוע? כי בן אנשי לחי היה סוכן של ההגנה, שמעון מוניטה. ושמעון מוניטה, שריינתי אותו כמה פעמים וגם פרסם ספר, שמעון מוניטה נפגש עם בן גוריון אחרי המלחמה, ואמר לו, אבל בסדר, אוקיי, זה עזר לנו במלחמת העצמאות, מה יותר עזר מזה? תחשבו שהייתה פלישה אחרי הקמת המדינה, ולא רק שהיו פולשים כל צבאות ערב, אלא 500 אלף ערביי ארץ ישראל, שברחו מהשטחים שאנחנו שלטנו בהם, היו נשארים שם, מה שנקרא גייס חמישי. עכשיו, אני לא אומר את זה במובן השלילי או החיובי, אני אומר את זה במובן הצבאי. במובן הצבאי, גם להילחם בכוחות פנימיים וגם בכוחות חיצוניים, ספק אם היינו מחזיקים מעמד. זאת אומרת, הדבר הזה הוא רואה חשוב ביותר. חוץ מזה עוד דבר אחד. הרי מדברים על הפלמ"ח שהם כבשו ועשו ופה ושם, אבל כבשו כפרים ריקים שברחו מהם חברים, וממקומות שלא ברחו, הפלמ"ח ברח. אתם רוצים דוגמה? קרב נבי סמואל. אתם רוצים עוד דוגמה? קרב זרעין. אבל אם אתם רוצים בריחות, תראו את הבריחה הכי חשובה. ברחו מחיפה. ברחו מחיפה. מה עשינו? ביקשנו מהם להישאר, הם ברחו. למה הם ברחו? תקראו במסמכים. כי הם צעקו דיר יסין עלינה. אני לא יודע ערבית, אבל אני מניח שדיר יסין עלינה זה דיר יסין עלינו. טוב, כל הדבר הזה לא נחקר, לא נבדק, ומה שהונצח זה המיתוס הזה על הרוצחים הימניים, הרוויזיוניסטים, אנשי ז'בוטינסקי ובגין, כי ז'בוטינסקי לא היה שם, בגין היה באותו זמן אמנם בתל אביב, אבל בכל זאת כאילו נתן פקודה. בואו ניקח מקרה אחר. מקרה אחר, חברים, שאתם מכירים אותו אישית, אני מניח שאת פרשת דיר יסין חלק מכם שמעתם בפרטים פעם ראשונה. אבל כולכם, אני מניח, מכירים, חלק אישית וחלק אולי לא כל כך אישית, לא יודע מה הגיל של אנשים פה, זה המחדל המודיעיני ביום הכיפורים. ובכן, מה מתברר? מתברר שבמלחמת ששת הימים היה אותו מחדל. אותו מחדל בדיוק. מה אומרים על המחדל המודיעיני? באים ואומרים, הייתה קונספציה. מה הייתה הקונספציה? שעד שלמצרים לא תהיה, נגיד, איזון עם חיל האוויר הישראלי, או לא יוכלו לנטרל אותו, אז הם לא יפתחו במלחמה, לכן לא תהיה מלחמה, ואני לא רוצה להיכנס לעוד פרטים, כי גם זה קשקוש. אבל אוקיי, יש גם קונספציות שזה קשקוש, אפילו אם אמן אימץ אותו. עצם העובדה שהם ימצאו את הקונספציה הזאת, מהי אותה קונספציה? היא קונספציה של כוונות. ומה הלקח שהיה אחרי מלחמת יום הכיפורים? שצריך לבדוק יכולות ולא כוונות. ואם הם מרכזים את כל הצבא שלהם לגדת צהלת סואץ, אתה צריך להניח שהם יצלחו. יעלה כסף, בוודאי שיעלה כסף. נו, אז מה? מה עדיף את הכסף להעביר למועדונים של מפלגת העבודה? כי אז היא שלטה. בכל מקרה, מה מתברר, חברים? ששבע שנים קודם, שבע שנים קודם, אותם אנשים, אותו אלי זעירה, אותו אהרון יריב, היו מראשי אמן, אהרון יריב עד שנה לפני המלחמה. אבל אהרון יריב הוא אבי הקונספציה, כי מרואן אשרף הוא זה שסיפק את הבסיס לזה שפיתחו את הקונספציה, כי מרואן אשרף, הסוכן הידוע, שאחר כך הודיע שתהיה מלחמה, הוא סיפק את החומר שהמצרים החליטו שבגלל חיל האוויר הם לא יפתחו. ופה הם הפילו אותנו בפח. ובאמת, חבר שלי, שמעון מנדס, הוציא ספר הג'יהאד של סעדת, שמרואן נסרף הוא בכלל סוכן כפול. כמובן, כל אנשי אמן וראשי צהל דוחים את זה. הם דוחים, לא מתעמקים בזה, אבל לא חשוב, לא זאת הנקודה. הנקודה היא
שבמלחמת ששת הימים, ב-15 לחודש מאי, כשהיה מצעד צהל באצטדיון של האוניברסיטה העברית בגבעת רם, ובמקרה, יחד עם רעייתי שפרה וביתי דלית, הייתי שם, פתאום הגיע אידיוט, וכולם ראו שיש ככה איזה מין מהומה בממה המרכזית, הגיעו אידיוט שצבא מצרים באותו זמן צלח את תעלת סואץ. שוב, לא אכנס לפרטים, אבל רק אומר זה, שראש אמן אהרון יריב באותו זמן, אמר שזה תרגיל, ומה היה בלפני מלחמת יום הכיפורים עם כל הידיעות שהיו? זה תרגיל. למה זה תרגיל? בגלל שהמצרים שקועים בתימן, וכיוון שהם שקועים בתימן, הם לא יפתחו במלחמה בישראל, דיין יש קונספציה. הדבר הזה לא בדקו, לא חקרו, לא התעסקו איתו. למה לא חקרו ולא התעסקו? הייתה מלחמה, ניצחנו בה, הצלחנו בה, הראינו כמה אנחנו גיבורים, אז למה לקלקל את המצב הרוח? כמובן שזה איזה טיעון שולי. הטיעון המרכזי הוא שאם היית בודק את אותה תקופה, היית פתאום מגלה דברים מדהימים, והיית גם חושף דברים, מנהיגים שידוע. דוקטור מישן היקר, שלוש דקות. כן, אז אני כבר מסיים את הפרשה הזאת. מה היית מגלה? א', רבין שברח משדה הקרב, קיבל בכלל פוסט-טראומה. והפוסט-טראומה חזרה לו לפני ששת ימים, והושפז בית חולים, קיבל שוקים חשמליים, שזה עד היום 99% לא יודעים. למה שידעו? הרי סיפרו סיפור פייק, מה שנקרא, שאחרי 24 שעות הוא חזר לתפקוד. איך חזר לתפקוד? אני קראתי את הדיונים של המתכ"ל, 5 ימים הוא לא היה שם, לא 24 שעות. אבל, בין היתר, כשאתה בודק את זה, את מלחמת ששת הימים, מה אתה מגלה? שהייתה הפיכה בכלל, הפיכה, נגיד, הפיכה יהודית, יש איזה ביטוי כזה ביידיש. סילקו את לוי אשכול משרד הביטחון, והעביר במקומו את משה דיין, במה שנקרא ההפגנות של נשות וינזור העליזות, זאת אומרת נשות רפי, המפלגה של דיין. במידה מסוימת זה שבר את מפלגת העבודה. מפלגת העבודה לא נשברה בבחירות האחרונות או לפני הבחירות האחרונות. המכה הזאת שהייתה, הייתה מכה, כמובן המכה הראשונה הייתה עסק הביש, אבל זאת הייתה המכה השנייה. וחברים, אם לא היינו חושפים את זה, רבין לא היה ראש ממשלה, לא היה, צריך היה להדיח אותו מיד, היה צריך, בכלל לא צריך היה להיות ראש, לא, רמטכ"ל, כי אדם עם פוסט טראומה, למה שיהיה רמטכ"ל? ואם אנחנו חושבים שהוא כן צריך להיות בו בכלל רמטכ"לים הבאים, נבחר לפי מי שיש פוסט-טראומה, אבל אתה לא יכול לחשוף את זה. ובכן, כל הדבר, חוץ מזה, בזה אני מסיים משפט אחרון, כשאתה בודק את מלחמת ששת הימים, חבר'ה, לא הייתה מלחמה בכלל. זה היה, האויב נשבר אחרי שעה, לא בגלל חיל אוויר, אלא בגלל יוסקה נאור, שהוא פיתח את הרקפת, שהיא נתנה לנו בלמד א', את הניצחון. מה קרה שם? זה סיפור אחר, הרצאה אחרת. אבל מה אנחנו באנו ועשינו? שהשריון נהדר, וחשופים אש בצריח, וכל מיני סיפורי מעשיות, ומה זה נתן לנו כל הדברים האלה? נתן לנו את מלחמת יום הכיפורים על 2,600 הרוגים ו-10,000 הפצועים, ולמעשה שבר גדול וחוסר ביטחון שלנו עד היום הזה. את כל זה אפשר היה למנוע אם היינו חושפים ליקויים. אז למה אנחנו לא חושפים ליקויים? כי אם אתה חושף אותם, אתה מאיים על ראשי המערכת. והם רוצים לשרוד. אז מי האויב הכי גדול של המערכת? ראשי המערכת. מי האויבים הכי גדולים של האקדמיה? הרקטורים והנשיאים. מי האויבים הכי גדולים של מפעל כלכלי? אלה שמנהלים אותו, כמו טבע למשל. חברים, אני פתוח לשמוע אתכם. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.